אהלן, אני לידור. והסרט הזה הוא הדרך שלי לדבר על מה שעברתי, לשאול שאלות שאף פעם לא היה לי מספיק אומץ לשאול. אני בן 27, עדיין גר בבית של ההורים, ומי שרואה אותי היום לא היה מדמיין באיזה מקום הייתי רק לפני 4 שנים. אני מניח שהרבה אנשים לא יזהו אותי בכלל. הצלקות שלי מזכירות לי איך הגעתי למקום שאני נמצא בו היום. הייתי ילד שמן. אני לא מתלונן על זה, אבל זה בנה אותי קצת אחרת. אני בטוח שהחברים שלי בבית הספר לא קיבלו אותי בקלות. אני בדרך לדבר איתם על דברים שלא העזנו לפתוח עד עכשיו. כשבאת לשבת איתם אמרנו, מה אנחנו יושבים איתו? שמן המסריח הזה. לא מסריח, למה? לא כל השמנים מסריחים. לך ולאח שלי היה משהו משותף, וזה עצבים ואלימות. אז אני זוכר אתכם בעיקר, אותך, בעיקר סביב עצבים כל הזמן, מול ילדים אחרים, והתמודדויות כאלה מעצבנות. הייתה תקופה שלקחנו כולנו את עצמנו בידיים באיזשהו שלב לקראת הבר מצווה שלך, וכולנו ירדנו בצורה יפה ומשמעותית. שילבנו בזה ספורט, היה עלינו פיקוח, וממש, אתה רזית ממש יפה, אני זוכרת את זה, ממש. דווקא שם ראו יותר את החוסר ביטחון. אני חושבת שזהו, בדיוק, ראו יותר את החוסר ביטחון שלך. כי היית שואל שאלות של חוסר ביטחון. תגידי. להביך אותך? בוא נספר על זה. עד כמה אני יפה מ-1 עד 10? אבל אחרי תקופה, כולנו חזרנו לאכול, ואני חושבת עיקר המשקל התווסף בתקופת הצבא. אני חושב שהיו לך כמה ניסיונות לאורך הדרך. גם אני בתור מאמן צעיר, אתה הגעת אליי למכון כושר בקדימה. ואני זוכר שעשית שם, זה לא שזה היה סתם ניסיון כזה של אני אתן צ'אנס, ואתה באת, ואני זוכר אותך שעות על האופניים עושה שם, אבל כנראה שמשהו בראש עדיין לא היה שם ב100%. שהיה לי כושר יותר ממך, אמרתי לך בוא, תעשה איתי סיבוב, ניסע למשמרת, ונסענו למשמרת, וזה היה ביום חם, ופתאום אתה נשפכת לי שם על הזה מדרכה, עם קשיי נשימה, הדופק שלך היה בשמיים, ואמרת לי שאתה לא יכול, אתה חוזר הביתה, נשכבת פה על הקורסה. אני באתי לקחת אתכם עם האוטו, אני זוכרת. כן, ואתה נשכבת פה על הקורסה, ואנחנו הבנו שהמצב לא הכי טוב. מי שלא היה שמן לא יבין את הבושה והתחושה שאתה חריג. הרגשתי שהרבה יותר קשה לי להשתלב חברתית. לא הצלחתי לדמיין את עצמי מוריד חולצה בים. לא העזתי אפילו לחשוב על קשר זוגי, כי מי רוצה בן זוג שמן? לא יודעת, לא זוכרת שראיתי בזה ספציפית משהו שהפריע. כן זוכרת שהיית כאילו חסר ביטחון. אני מניחה שזה היה חוסר ביטחון, שהתבטא על ידי זה שכאילו ניסית להשתלב ולא הצלחת. שידרת ביטחון. כן. לא בטוח שזה היה אמיתי, אבל לפחות שידרת את זה בשביל לפצות על חוסר ביטחון, שידרת ביטחון. אני לא אשכח, משקל 126 או 7 קילו. אתה על אופני הספינינג שהיו לי בזמנו, ואני שואל אותך כמה אתה שוקל, להערכתך. ואז הבנתי שאתה לא בכיוון, או שאתה בהדחקה מטורפת. העליתי אותך על המשקל, והיה שם שם אני חושב שהיה הרגע שפשוט הסתובב לך הסוויץ', ואמרת, אני עושה שינוי. אני חושב שזה הפריע לך, שלא לוקחים אותך ברצינות, לא להגיד ברצינות, אבל לא מסתכלים עליך בצורה כמו שמסתכלים על כל אחד. רואים אותך, קודם כל אתה שמן. בסוף הגיע הרגע שהחלטתי לחשב מסלול מחדש. זה קרה לפני 4 שנים בערך, והשינוי שעשיתי היה קודם כל בשביל עצמי. שיפור המראה והבריאות נלווים לזה, אבל זה קודם כל עזר לי לשקם את הביטחון העצמי. ולמעשה בסוף, זה בא ממך, וכל עוד זה בא ממך ועשית סוויץ' בראש. זה עד שהגיעה ההחלטה, וכשאתה מחליט משהו, אנחנו יודעים את זה מקטנות. אנחנו יודעים מקטנות שאתה מחליט. כשאתה מחליט, זהו, שום דבר לא יעצור. כאילו שמנו את כל העבר בעבר, וסגרת את הדלת והמשכת קדימה, זה בעיניי, קיבלת סוג של הזדמנות שנייה.
אז הגעתי ליעד שהצבתי לעצמי. ירדתי 50 קילו, התמכרתי לספורט, היום אני מבלה בין 5 ל-6 פעמים בשבוע במכון כושר. אולי זה קצת קלישאתי, אבל דיאטה זה לא. זו דרך החיים החדשה שלי. היה לי, אתה יודע, את ההבזק הזה בראש, וואו, זה לא אותו בן אדם שאני יכול לזהות, וקשה לי בכלל לדמות את הסיטואציה של לראות אותך פלוס עוד 50 קילו עודפים על הגוף. ובתור מי שבא מתחום הכושר, אז באמת אני יודע כמה עבודה קשה וכמה משמעת עצמית וכמה רצון צריך בשביל באמת להגיע לתוצאות האלה. כן היה תחומים מסוימים, שאם מסתכלים על זה עכשיו, אחורה בדיעבד עכשיו, רואים שכן היה שם איזשהו חוסר ביטחון מסוים. שכן סוג סביב למראה ומסביב גם לעניין של בני זוג וכזה, כאילו. תמיד הייתה ידיד החמוד, זה ש... נכון. לא. פרנדזון. לא משנה, ברור שהתחברו אליך ברגע שהכירו אותך, כי בסך הכל אתה בן אדם חברותי, אבל זה לא מעבר לזה. גם אחרי הירידה במשקל, לקח לי זמן לבנות את הביטחון העצמי, אבל הוא השתפר לאט לאט. אני אפילו כבר מרשה לעצמי להוריד חולצה מדי פעם. נראה שהגיע הזמן לשלב הבא. וזה לא הפריע לכם שלא, נגיד, לא הבאתי בנות הביתה? זה הפריע. זה כן הפריע. ודיברתם על זה? לא. לא, ביניכם. בינינו כן. רגע, מה אתה מכניס זה גם הסרט עכשיו? כן, למה לא? לא, כי יראו את זה הרבה. אז מה? לא. די. אני לא חושב, לא, זה לא מתאים. בינינו כן דיברנו על זה. זה לא מתאים עכשיו, זה באמת שזה לא מתאים. אל תכניס את זה לזה. למה? לא רוצה שיכניס את זה, כי יראו את זה הרבה אנשים, זה יגיע בסוף לאנשים שלא רוצה. את שומעת מה עולים, אני לא רוצה שיעשה את זה. אני לא הייתי יושב פה עכשיו. זה יביא עכשיו לסתם. זה לא יביא עכשיו לשונה. לא, זה יביא, כן, זה כן יביא. טוב. מה אתה עכשיו, יוצא עכשיו לכולם עכשיו? זהו. נגמר הסיפור. למה אתה חושב שזה חלק מהסרט? זה לא חלק מהסרט? מה? זה לא קשור אליי? זה לא צריך להיות חלק מהסרט עכשיו. זה קשור, אבל בוא נלך על בוא נלך רק על מה ש... לא, זה לא הכל יופי. לא, זה לא. טוב. לא. תעשה את זה בשבילך ובשקט. אבל אני עדיין... אבל תעשה את זה בשבילך ובשקט, לא רוצה לשמוע. אבל זה יהיה חלק מהסרט. אבל אני לא רוצה, אבל אל תפיץ את זה, לא רוצה. אז אני לא אבוא לראות את הסרט גם. טוב, אז אל תבוא לראות את יעקב, זה. נו באמת. אני לא אבוא לראות את הסרט. יעקב. לא רוצה. אני אמרתי שהוא עושה על זה וזהו. את רוצה לדבר? על זה? אל תדברי. חלק. אל תדברי. למה? אל תדברי ככה, כי אני לא רוצה שיהיה על זה סרט. אוי, גם ככה זה יהיה חלק מהסרט. אני לא רוצה שיהיה על זה סרט. אתה עכשיו עושה איתו מה שאני לא רוצה שתעשי את זה. ואני אשאל אותה? אני כן, לא אכפת לי, אני לא... אני כועס עלייך. שותפת פעולה, לא? לא רוצה. לי אין בעיה. תראה, אני ראיתי שכל התקופה, כל הזמן, כאילו, אתה לא מביא לפה בנות הביתה. הרגשתי שפה משהו מוזר. לא ידעתי מה, לא ידעתי איך. דיברתי עם אבא, שאלתי את עצמי שאלות. לא ידעתי איך לגשת אליך. ולשאול כדי, בכנות, כאילו, מה קורה. ואחרי הרבה התלבטויות הגעתי להחלטה שאני מדברת איתך, אני שואלת, אני רוצה להיות בתמונה, מה קורה איתך? וכששאלתי אותך ואמרת מה שאמרת, כן הופתעתי, לא ידעתי, כאילו, לא ציפיתי לזה, לא ידעתי מה לחשוב. ובהתחלה היה לי קשה מאוד, ראית שהיה לי קשה. גם הדרך שעשית את זה לא תרמה. הדרך שהייתה לדעתי לא דרך נכונה. וזהו, אבל לאט לאט השלמתי עם זה. זה קצת מאוחר לצאת מהארון בגיל 27, ולהורים שלי זה לא היה קל לקבל את זה. ועוד עכשיו זה מתועד בסרט, אבל אלו הם החיים ואין להם ברירה אלא לקבל אותי כמו שאני. בסוף, הכל יהיה בסדר. לפעמים אתה צריך לעבור דרך ארוכה עם עצמך בשביל להגיע למקום שהוא באמת אתה. שהוא באמת אני.